באתי לכאן מרחוק כדי לספר לכם שכשהייתי ילד, נער, בחור, בבית של אבא, הרב אליהו, הרבה פעמים הוא ניסה ללמד אותי איך להסתכל מרחוק. הוא היה אומר לנו, החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. לכאורה זה אמור להיות תרתי דסתרי. אם אתה רוצה לומר, כסיל בחושך הולך, אז חכם הולך באור. אבל הפסוק אומר, החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. והרב הספיר לנו מה פה הנקודה. הנקודה היא שחוכמה זה היכולת להסתכל רחוק, עיניים רואות רחוק. חכם חושב רחוק. כסיל מתנהל ביום יום. מה שבא מתמודד. וכותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, אחד הדברים החשובים ביותר שאנחנו בדורנו יכולים לעשות זה להסתכל רחוק, לדעת לקראת מה הולכים. כל אחד יכול לומר, כבוד הרב, זה ניחושים. מה שאתה אומר, מה שיקרה זה ניחוש. איך אנחנו יכולים לדעת מה יעתיד לקרות? יש לנו זה קנה מידה, נבואה, נבואה. אבל כל אחד יודע שחכם עדיף מנביא. אם אתה מתבונן, אתה יותר טוב מנביא. אם אתה מתבונן במציאות, אתה הרבה יותר טוב מנביא. וכשאדם יודע לצפות את המציאות, אז הוא עובד נכון. אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה מהתחום החומרי. כשבונים כביש, כביש 6 או כל כביש אחר, ברור לכם שהמתכננים של הכביש צופים מה יהיה מספר המכוניות בעוד 10 שנים, מה יהיה מספר האוכלוסין בישראל בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, או 30 שנה, כשאתה בונה גשר, לוקח בחשבון לפחות 20-30 שנה, כשאתה בונה עיר, אתה מתכנן אותה לפחות ל-20-30 שנה. אם אתה לא יודע בתחום החומרי לקראת מה עם ישראל הולך, אתה לא יכול לבנות כביש ולא עיר ולא מפעל ולא כלום. סיפר לי חבר, זה אולי לא, המילה הנכונה היא לא חבר, יהודי בן 80, אחד האנשים הפיקחים ביותר שפגשתי בחיים. עלה לארץ, התיישב בגליל, הגיע אליי לפגישה, אני זוכר את הפגישה, הוא אומר לי, הרב, אני צריך פגישה של 4.5 דקות. מעולם לא בקשו ממני פגישה של 4.5 דקות. הוא נכנס למשרד, אליי, מוציא פתקה, אני אומר, אני אדבר לך על 3 נושאים, כל נושא 1.5 דקות, מה שתשאל, זה לא ב4.5 דקות. פניתי על הפגישה, אז הוא אומר, אני צריך להציג לך את עצמי, מי אני? מספר לי שהוא עלה לארץ, שהוא עבד בחברת IBM. IBM הייתה פעם המייקרוסופט של היום, או מרק צוקרברג של היום. זו הייתה חברה שעשתה את המהפכה בעולם המחשבים. עד היום היא חברה גדולה. ואומר, אני עבדתי בחברה הזאת. ובחברה הזאת הייתה חברה של 10,000 עובדים. אבל הייתה קבוצה מצומצמת של 5 עובדים, שהייתה הליבה של המפעל. מה הייתה המשימה שלהם? אומר, המשימה שלנו, אני הייתי בחבורה הזאת, הייתה לומר לכל המהנדסים וכל המתכננים
מה יצטרכו בעוד 5 שנים, או בעוד 10 שנים, הם היו מתכננים, אחר כך היו מבצעים, אחר כך היו ממציאים, ואם היינו מצליחים לקלוע למטרה, אז החברה הייתה רווחית, ואם לא, אז לא. בקיצור, כל העבודה של המפעל הייתה בנויה על הראש של אלה שחושבים קדימה. הוא אומר לי, ואנחנו, אני הייתי יהודי אמריקאי, אז כמו שיש בארץ מילואים, גם שם בארצות הברית יש מילואים, היו מזמינים אותנו לממשל האמריקאי, צוותי חשיבה שהיינו יושבים וחושבים על מהלכים אסטרטגיים 5 שנים קדימה. בעולם. לקראת מה העולם הולך, ומדע לך, אם יש הצלחה לארצות הברית, זו צורת החשיבה הזאת. צורת החשיבה שלא מתמקדת בהווה, אלא מתמקדת בעתיד. רואה את העתיד ובונה אותו. עד כאן בסדר? מכאן, בנות, אני רוצה לדבר איתכם על משהו שהוא מאוד משמעותי. מה, לאיזה מקום עתיד עם ישראל להתקדם בתחום הרוחני? האם יש לנו פרמטרים לדעת את הדבר הזה? אני רוצה לספר לכם דבר מאוד מאוד משמעותי. היום האולפנה הזאת מונה כמה בנות, הרב? סמוי מן העין. נגיד 300, 400, מה? אתה היית כמה לפני? 40 שנה. 40 שנה. כמה בנות היו לפני 40 שנה? 50-60. יש בצפת גם אולפנה במירון, גם דומה. היום יש בה 400 בנות אולי. לפני 40 שנה היו שם 50-60. לפני איזה זמן דיברתי עם חבר, משפחה שלנו, מחותן שלנו, שיחד חשבנו כמה אולפנות היו בארץ לפני 50 שנה. בכל הארץ. אמרו לי בערך 3. וכמה ישיבות תיכוניות היו? גם 3. וכמה ישיבות גבוהות וישיבות הסדר היו? לפני 6 הימים? גם כן אותו מספר, פחות או יותר. ביחד, אם נעגל, יצא בערך 10. אולי 11. עכשיו בנות, מלפני 50 שנה ועד היום, ישראל עלתה במספר פי 3. היינו 2.2 מיליון, היום אנחנו 6.6 מיליון. אז אם היו 10 מוסדות תורניים לציוד הדתית לפני 50 שנה, כמה צריך להיות היום? 30. כמה יש? במספר מוסדות, לא מספר תלמידות, במספר מוסדות יש למעלה מ-300 מוסדות. יש 120 אולפנות, יש 120 ישיבות תיכוניות, יש למעלה מ-80 ישיבות גבוהות, לא ספרנו את המדרשות, לא ספרנו את המכללות, לא ספרנו את הגרעינים התורניים. את מבינות איזה גידול רוחני עם ישראל חווה רק במספר מוסדות? אם ניקח את זה לא מספר מוסדות, למספר תלמידים ותלמידות, זה לא פי 30, זה בערך פי 60. עכשיו, התהליך הרוחני הזה שאנחנו מדברים עליו, הוא לא תהליך מספרי בלבד. הוא תהליך שעובר גם בציבור החרדי, גם בציבור חב"ד, גם בציבור ש"ס. יש גידול רוחני מדהים בכל הגזרות, גם בגזרה החילונית. גם בעולם החילוני יש מחקרים שמספרים הכשרות ושומרי פסח וברית מילה וחנוכה וכו', מה שנקרא דתיים כיפה שקופה, רק במגמת עלייה. יש תהליך רוחני שאנחנו מכירים אותו, שעם ישראל עובר אותו,
והתהליך הזה הוא לא תהליך נקודתי. הוא תהליך שהוא ב-50 שנים האחרונות, ב-70 השנים האחרונות, ב-100 השנים האחרונות, תהליך של התחזקות. סיפר לי פעם, הרב רוזנטל, אב בדין בחיפה, אומר לי, בקום המדינה, כל בחורי הישיבה במדינה היו 100. היינו 650 אלף יהודים במדינה, כל בחורי הישיבה היו 100. גדלנו מאז פי 10, אבל מספר בחורי הישיבה במדינה היום הוא 150 אלף. זאת אומרת, המדינה גדלה פי 10, עולם התורה גדל פי 1,500. זה לא יאומן המספר הזה. וזה הפסוקים מפורשים. ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך, וזרקת אליכם מים טהורים, והסירותי לב אבן מבשרכם, ואת לכם לב בשר, ואת רוחי איתן בקרבכם, ועשית אשר בחוקותיי תלכו, ומשפטיי תשמרו, ועשיתם אותם. יש תהליך רוחני עוצמתי מאוד. אבל בנות, התהליך הזה הוא תהליך שהוא, יש לו מעלה ויש לו חיסרון. יש לו מעלה שהוא קורא, יש לו חיסרון שהוא, אולי זה מעלה, שהוא לא נראה. הוא פשוט לא נראה. אל תפתחו, אבל אם בטעות פתחתם רדיו, או פתחתם טלוויזיה, אל תפתחו, לא שווה. אבל אם בטעות פתחתם, מה תראו? את ההפך הגמור. מצד הגאווה, תראו תמונות של נשים חשופות בכל מיני צידי דרכים. זה המרחב הציבורי. המרחב הציבורי הולך ומתחלן, לא הולך ונהיה דתי. במספרים, בכמויות, בעוצמות, הציבור הדתי מתחזק, לא רק בציבור הדתי. אנחנו כל שנה עושים תפילה בכותל, סליחות. התחלנו לפני כמה שנים עם 100 אנשים, שנה אחרי זה הגענו ל-50 אלף איש, השנה הגיעו כל כך הרבה אנשים שהמשטרה חסמה אותם בכניסה. אמרה, אי אפשר להיכנס. עכשיו, זה לא אנשים דתיים, זה כיפה של שבת כזאת, כיפות לבנות. כי יש התעצמות, גם בציבור כי יש התעצמות, יש, המים הטהורים לא פוגעים רק בדתיים. ומה לשם את לבבך זה לא רק בציבור הדתי, זה עוצמה שעוברת בעם. וזה כמו קיבוץ גלויות שאנחנו יודעים שהוא קורה, קרה, קורה ויקרה, כי אלוקים הבטיח וקראת על זה ברית וזה קורה. גם התהליך הרוחני הזה הוא תהליך שקורה כל הזמן. אז אם אתם בנות נדרשות לצפות מה עתיד לקרות בשנים הקרובות, עוצמת הגידול לא תיעצר. זאת אומרת, התהליך הגידול הזה שאני מתאר לכם אותו, שהוא מכפלות של פי 10 מהמספרים. זאת אומרת, המספרים גדלים פי 3, מספר המוסדות גדל פי 30, מספר התלמידים גדל פי 60. המספרים האלה לא הולכים לעצור. ב-50 השנים הבאות, הקצב ימשיך. אבל כלפי חוץ, מה שתראו זה קליפה. כך אומר הזוהר, בדור של עקבית הנמשיכה, יש פרי ויש קליפה. מבפנים, טוב. מבחוץ, ביש. ביש מלבר, תו מלגב. דיברנו עכשיו על המלגב, על המבפנים. המספרים מדברים את הכל. המספרים האלה כל כך עוצמתיים, שאי אפשר בכלל להתעלם מהם. זה לא נתפס המספרים האלה. אבל בחוץ, תראה ביש. תראה ביש, והמבחן שלך כבן אדם זה לדעת אם אתה מסתכל על החיצוני, או אתה מסתכל פנימה להבין מה קורה.
ולמה קורה. אז מה שקורה, סיפרתי לכם. ומאחרי המספרים האלה יש מהפכה גדולה. כשאנחנו אומרים 150 אלף בחורי ישיבה, אז גם 150 אלף נשים מקבילות, וילדים, תלמודי תורה, ולימוד, והשפעה, ורבי לבית כנסת, ויציאה למרחב, וזה מקרין. לפעמים זה סגור, לפעמים זה מקרין. יש כאלה שסגורים, יש כאלה שכבר מקרינים. זה עתיד, זה כבר קורה, זה עוד יותר יקרה, זה עתיד לעשות מהפכה עוד יותר גדולה. אני אספר לכם סיפור שבמקרה התוועדתי אליו השבוע. אבא, הרב אליהו, היה מורה בתלמוד תורה בירושלים. כשהוא היה מורה בתלמוד תורה בירושלים, מספר כל תלמודי התורה בירושלים, היה 3 או 4. ומישהו, סלחנו תמונה ותמונת מחזור, הוא אומר, הנה למדתי אצל אבא שלך, הוא היה המורה, הנה התמונה שאבא שלך מורה, ואני פה למטה התלמידים. טוב, נהננו לראות את התמונה של אבא שהיה מורה. כמה תלמידים היו בכיתה הזאת? כמה תלמידים היו בתלמוד תורה שהרב אליהו היה המורה שלו? 10 תלמידים. זהו. זהו. היום בירושלים, בהר נוף, על כל בלוק יש תלמוד תורה. אבל זה היה המספר בירושלים. ופתאום צמיחה כל כך עוצמתית בתחום הרוחני. בכל נקודה שתיגע. אז זה עבר. מה יהיה בעתיד? מה יהיה בעתיד? כשהיום כלכלנים מחשבים את את העתיד של מדינת ישראל, הם בודקים, נגיד, פריון של אישה ישראלית, שהוא יותר מכל אישה אחרת בעולם המערבי, 3.16 לעומת פחות מ-2. וזה אומר שהאוכלוסייה היהודית מתרבה ומתחזקת, והאוכלוסייה הערבית מצטמקת, כי שם יש ירידה בילודה, והמגמת ירידה היא מתחזקת, והמגמת עלייה בחברה היהודית מתחזקת. כשאתה מצפה מה עתיד לקרות, אז אתה רואה שיש עלייה בתחום הכלכלי, עלייה בתחום הילדים, עלייה בתחום, אז כל מי שמתכנן היום ערים יודע את התחשיב הזה, לוקח אותו בחשבון. אנחנו, שעוסקים עכשיו בתחום הרוחני, אמורים להבין לקראת מה המדינה הולכת. והכינוס הזה, בנות, הוא נועד למטרה אחת. לומר, אסור שכל המהפך הזה יישאר בתחום הפרטי שלנו. הוא חייב לעבור למימד הציבורי. לא ייתכן שאת המימד הציבורי יתפסו 1.5% של האטאבים. שהם יעשו צעדות, יתפסו את מרכז העיר, וכולם יצטרכו לומר יס, כן. קדוש, קדוש, קדוש. לא ייתכן שבציבור, בציבורת הישראלית, אתה בא לכנסת, יושב באיזה ועדה, 30 ארגוני שמאל, אף לא ארגון דתי אחד, אף לא ארגון ימני אחד. הפקרנו את הזירה הציבורית. אפשרנו לגופי שמאל להשתלט על בתי משפט, על האקדמיה, על התקשורת, על מערכת המשפט, על החקיקה. עשינו משהו. אבל עשינו משהו בתחום הפרטי. עוד ועוד אנשים מתחברים לקודש, ברוך השם במספרים, כן ירבו בלי עין הרע. עכשיו אנחנו צריכים לצאת מהממד הפרטי לממד הכללי. זה הסיפור של חזון. לצאת מהממד שבו אני אומר, אוקיי, אני בסדר, ולבוא לומר, המדינה צריכה להיות יותר יהודית. האירוע שהיה בשבוע שעבר, שבו שלט אבא ואמא, המשפחה, זה נורמליות,
הוסר, כי זה המטריס, אסור, אסור לשים אותה בירושלים. זה אומר שבמרחב הציבורי אנחנו חסרי משמעות. זה לא גזירת גורל. זו החלטה. אנחנו יכולים לבוא לומר, אנחנו, הדור הזה, ייקח את המשימה הזאת ויבצע אותה. כן, שגם המרחב הציבורי יהיה המרחב עם קודש. אמר לי פעם מישהו, הייתי בכנסת, אז חיפשנו תפילת מניין למנחה, הגענו לשם, היה כמה מניינים. אז אומר לי אחד העובדים שם, כשבנו פה את הבית כנסת, בכנסת, בנו אותו ל-30 איש. 30 איש היום זה לא מספיק. הוא אומר, היום יש כל המרחב, כל החצר החיצונה של הבית כנסת, בכנסת, יש שם שטיבלך כל הזמן. כל המניינים, באתי שם, ראינו, כמו שטיבלך יש שם, כל הזמן המניינים. עובדים כאלה, עוזרים פרלמנטרים, כל מיני. הכנסת, לא רק חכים יש בכנסת. אבל איפה זה בא לידי ביטוי במרחב הציבורי? בתקשורת. תופסים אותם קובץ, נכון, יש ניצני מהפכה בתקשורת. יש ניצני מהפכה בשירות הציבורי. יש ניצני מהפכה במערכת המשפט. יש ניצני מהפכה באקדמיה, בקושי. אבל אנחנו צריכים להגדיל ראש ולבוא לומר, זו המדינה של עם ישראל. אין לנו רשות לוותר על המרחב הציבורי. אין רשות. אין רשות לוותר על השבת הציבורית, על נישואים וגירושים ציבורית. לא ייתכן שמבחינת מספרית אנחנו עולים, ויש מי שמחרסם בקשרות הציבורית. או בנישואים וגירושים, או בשבת. אז כמובן זה לא פשוט. זאת משימה שצריך לבצע אותה בחוכמה, בתשומת לב. אני רוצה אולי קצת לחדד לכם את המספרים. בנות, אתם יודעות כמה יש בארץ בתי כנסת וכמה בתי כנסת רפורמים? במספרים. במספרים יש בארץ למעלה מ-12,000 בתי כנסת. ויש 35 בתי כנסת רפורמים. זהו. הבנתם את הסיפור? אבל בתקשורת זה בערך 50-50. היחס המקומי בתקציבי המדינה זה כמעט 50, לא 50-50, אבל זה בערך משהו כזה. איך יכול להיות? מה זה, הציבור שייך להם? המרחב הציבורי שייך להם? זה לא גזירת גורל, פשוט הגיע הזמן שהדור שלכם בנות יתפוס את המרחב הזה וימלא אותו. אנחנו עוסקים, עסקנו, נעסוק בדור הבא בעוד אולפנות, בעוד ישיבות, בעוד מדרשות, בעוד גרעינים תורניים, יהיה. כל הבנות שנמצאות פה, בעוד 10 שנים, זה משפחות. בעוד 20 שנה, זה כבר משפחות מרובות ילדים. בעוד 30 שנה, אתן כבר סבתות. הבעלים שלכם, ראשי ישיבות, ראשי אולפנות, ראשי מדרשות, ילדים עם פאות יהיה לכם בבית. ימרדו בכם, פאות אבות. זה תהליך. אבל זה תהליך שאנחנו, מלבד התהליך הזה, שברוך השם יהיה, רק האולפנה הזאת, לבד, מייצרת תהודה בחברה הישראלית כולה, במספרים. אבל לא מספיק לרוחב. צריך לעלות קומה.
למה התנועה הרפורמית תתפוס את המרחב הציבורי ואנחנו נהיה בצד? צריך אומץ? יש. צריך עוז? יש. צריך גדולה? יש. ושכר לגוי? גדול. אנחנו צריכים להגדיל ראש. אנחנו צריכים לומר לעצמנו, זאת המשימה. אי אפשר להישאר רק כל הזמן באותה משימה של ישיבות נקים בכל מקום. זה בסדר גמור. הלוואי זה ימשיך. אבל מלבד זה צריך עוד משימה. צריך לתפוס את מוקדי הכוח של המדינה. את מוקדי הממלכה. זה צריך... זה מחייב אתכם, בנות, כבר עכשיו. אני הולכת להיות במקומות האלה. זה מחייב אותך כבר היום להיות הכי טובה. כבר כאן באולפנה ללמוד את בצורה הכי רצינית. להבין שמחכה לכם תפקיד גדול. וצריך להבין, התפקיד הגדול הזה הוא לא רק בינינו. הוא באמת תפקיד שהנביא זכריה אומר שהוא תפקיד עולמי. הפסוק אומר, והחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים בכנף איש יהודי, עתיד לבוא יום שאומות העולם יבוא ויחזיקו בכנף בגדנו, ויאמרו לכו נרדפה נלמדה לדעת את השם. יש היום בלבול בעולם. אנשים מחפשים דרך. לפני שבוע פגש אותי מנהל מכון הייצוא הישראלי, שזה איגוד ממשלתי שמארגן את כל הגופים המייצאים. מספר לי שישראל בשנה האחרונה הגדילה את הייצוא שלה ב10%. 10% זה 100 מיליארד שקל. אומר לי, המנהל המכון הייצוא, אתה יודע מה חסר לנו? אנחנו מייצאים גז ונפט, וזה בסדר. אנחנו מייצאים ידע, טכנולוגיה, זה עיקר הייצוא. מייצאים יהלומים, זה אבל מהדור הקודם. אני מחפש, הוא אומר לי, מי שידע לייצא ערכים. באים לפה מיליוני תיירים מכל העולם כי הם מחפשים אמת. הערכים נמצאים אצלנו. אנחנו מסוגלים לדייק אותם, לארוז אותם, לשווק אותם, ואני מוכן להשקיע בזה עשרות מיליונים. ללמד אתכם איך לשווק ערכים לעולם. אתם מוכנות לדייק את הערכים? כי העולם מחכה להם. העולם מחכה להבין מה זה אהבה, מה זו משפחה, מה זה כעס, איך מתגברים, איך מייצרים תפילה, איך מייצרים עוצמה, איך מייצרים דרך ארץ. אלה מושגים שנמצאים בכל ספר שאתם פותחות מכיתה א'. את מה שאתם פותחות ולומדות בעולם עוד לא מכירים. איך משווקים את זה לעולם? אתם יודעות מה הייתה החוכמה של שלמה? כתוב ששלמה המלך כתב 3,000 משל. למה כותבים 3,000 משל? משל זה בשביל להסביר משהו, נכון? אז למה לא מספיק משל אחד? כי אם אתה אמור להסביר לסיני, תן לו משל מהתחום שהוא מבין. לאמריקאי, בשפה שהוא מבין. לרוסי, בתרבות שלו. הגאונות של שלמה לכתוב 3,000 משל, זאת אומרת, 3,000 צורות ודרכים להסביר את התוכן הרוחני שלו. זו הייתה הגאונות, לכן מכל העולם נערו לשלמה.
כי ידע איך לדבר אל כל אחד בעולם המונחים שלו. היו לו שירים 5,000. שיר זה גם דרך להטמיע ערכים. שלמה כותב 1,005 שירים כדי להעביר את המסר לעולם, והעולם קולט וכולם נוערים אליו. ורש"י מסביר 3,000 משל, זה לא רק מספר. אלפים זה לשון אולפנה. כאילו, היכולת ללמד משלים. לשון לימוד. היה לו יכולת פלאית לדבר לכולם. אם אנחנו רוצים את הבית השלישי, זה הבית השלישי. היכולת שלנו ללמוד טוב את התורה ולהמשיל אותה ב-3,000 משל, ב-1,005 שירים, לומר אותה בשפות כולם, בכל לשונות הגויים. זה הכישרון. את זה צריך ללמוד. צריך קודם כל ללמוד בתוכנו. נדע אנחנו את האמת. אבל השלב הבא זה השלב הזה. ואם אדם יודע לקראת מה הוא הולך, הוא יודע מה הוא עושה היום. אם אדם לא יודע לקראת מה הוא הולך, חלילה הכסיל בחושך הולך. אני חוזר למה ש... הרב אליהו לימד אותנו כל הזמן, להיות החכם עיניו בראשו. להיות זה שמסתכל קדימה, מתבונן לקראת מה עם ישראל הולך, לקראת מה העולם הולך, ולפי זה הוא מתכנן את צעדיו. לפי זה הוא בונה את הסדר הלימוד שלו, את הבניין הרוחני שלו. זהו בנות, אלה דבריי. אני מאוד מחזק את החבורה הזאת של תנועת חזון שבאה אליכם, שמנסה לשנות את אופי המדינה. זה נכון גם לפעילות הנקודתית שהם עושים עכשיו, אבל זה עוד יותר נכון לתפיסת עולם. תפיסת העולם שלנו צריכה להיות ראש גדול. בלשון האריזל, מוכין דגדנות. לא מוכין דקטנות. לחשוב בראש גדול, להסתכל רחוק, לראות תמונה גדולה, להבין את התמונה, מאין באת, לאן אתה הולך, בין במישור הלאומי, בין במישור העולמי, ועם זה להצליח. זה הבנות, סיימתי. קצת ברכה. טוב, אז כמנהגנו, אנחנו נבקש, עוד מעט, חכו רגע, נבקש מכל אחת מהבנות שתברך את חברתה, אבל לפני כן, אני רוצה לבקש מכם בנות שאתן מברכות, חוץ מלברך על טסט ועל הבגרות, תברכו אחת את השנייה שהיא תהיה גדולה. שתהיה עם ראש גדול, עם מחשבה גדולה, עם הצלחה גדולה בחיים. לעמוד בנות, לעמוד, לעמוד. זוגות, זוגות, אחת מול השנייה. תעמדו בנות, אחת מול השנייה. שתי ידיים על הראש, אחת על השנייה. מי שברך עם אותנו, הקדושות והטהורות, שרה, רבקה. רחל מלאה, הוא יברך את, נו, או
כל עובדות, כל הפש. כחלק מהנסיעות שלו ברחבי הארץ, אז ברוך השם נכנס גם אלינו, אל אולפן התואר, ואנחנו לקראת איזשהו מהלך גדול שאנחנו רוצים לעשות עם תנועת חזון, ובעזרת השם אנחנו נרתמים, ובעזרת השם נמשיך ונרתם, בעזרת השם. תודה רבה לרב. שלום לכולם. אנחנו נמצאים עכשיו בערב פורים קטן. ואחד הדברים היותר מופלאים, אולי המופלא ביותר בעיניי, במגילה, זה הרגע שבו אסתר לובשת מלכות. גם מבחינת מספר פסוקים, זה יוצא בדיוק אמצע המגילה. אבל חכמינו אמרו, ודאי אתם מכירות, שהפסוק יבוא המלך והמן היום, הוא ראשי תיבות, י' כ' ו' כ', נכון? יבוא המלך והמן היום. המקום היחידי במגילה שיש את הצירוף הזה, ומה המשמעות שלו? הרי ברור שאסתר לא אמרה לאחשוורוש בעברית, יבוא המלך והמן היום, נכון? דיברה איתו בטח בפרסית, או איזו שפה במדית. אז זה לא יוצא י' כ' ו' כ'. אז מה המשמעות של הראשי תיבות האלה? הפשט הוא, שכאשר אסתר, תודה, באה אל המלך ודיברה איתו, שם השם נקרא עליה. יש לבן אדם אפשרות ששם השם נקרא עליו. יש פסוק אומר, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. שם השם מתגלה באדם. יש לפעמים זה בנסתר. אתה מחיה את כולם, אתה זוכר מחיה אותנו. נשמה שנתת בי תאורה היא מחיה אותנו, זאת אפשרות אחת. אדם יכול להיות צדיק, רשע, בינוני, זה לא ניכר, לא נקרא עליו שם השם. זה... אבל יש לפעמים מציאות שבו שם השם נקרא לבן אדם. רואים עליו שם השם. מספרים על האריזל שהיה מסתכל על אנשים, היה רואה את שם השם כתוב עליהם. אבל גם אם אתה לא רואה את שם השם כמו הארי, ויראו ממך. מספרים על הרבי מחבד, שכשהרבי מחבד... ראה את המצב לפני ששת הימים. זה לא היה מצב בכלל פשוט. אני זוכר, הייתי ילד. 10 מדינות קמו עלינו, חוץ ממצרים, ירדן וסוריה, שהם היו הלוחמות העיקריות, גם עיראק וגם לוב וגם סודן וגם אלג'יר,
במרוקו, כולם הצטרפו ותרמו כסף ותרמו ציוד וכלי נשק, להילחם בהם, 10 מדינות קמו עלינו. והעולם עמד ככה מהצד, חיבק ידיים, אמר, אנחנו לא מתערבים. קראו לזה אמברגו. לא מתערבים. והיה חשש גדול, הם הכריזו שתפקידם הוא לזרוק את כולנו לים. זו הייתה האמירה. והאום פתאום נרדם, וארצות הברית גם כן לא מכרה לנו נשק, וצרפת לא מכרה נשק, בקיצור היה. אז רבי מחב"ד יצא במבצע תפילין. מה שאתם רואות היום מבצע תפילין, זה המשך מאותו מבצע. מבצע של 50 שנה. הוא אמר, תניחו תפילין, יתקיים בכם, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם יקרא עליך וירום ממך. וכך קרה באמת. עם ישראל יצא להילחם, בתוך 6 ימים. הפחד השביט אותם, וניצחנו אותם. זה מה שקורה לאסתר. אסתר נקרא עליה שם השם. זה לא משנה באיזה שפה היא דיברה. כששם השם נקרא עליה, מה הסיכוי של אחשוורוש? אפס. הוא לא יכול לעמוד מולה. אגב, זה מה שקורה לעם ישראל אחר כך, כשעם ישראל מעתיק את מה שהיא עושה, והם נלחמים. כתוב, ואיש לא עמד בפניהם. איך זה יכול להיות? אז איש לא עמד בפניהם. זאת אומרת, בכלל היה קרב. איך שהם באו, כולם ברחו. למה? כי שם השם נקרא עליהם. אבל למה שם השם נקרא עליהם? כאילו, מה היה קודם שלו, ועכשיו שכן? אז כתוב, זה הפסוק שהזכרנו בהתחלה, ותלבש אסתר מלכות. אסתר, לבשת מלכות, כל אחד מבין שזה לא שהיא לבשה בגדי מלכות, כי זה בין הסתם היה לה כבר בשנה השביעית, בשנה שהיא נבחרה להיות מלכה. כן? כבר 5 שנים היא הולכת בגדי מלוכה. היא מלכה, 5 שנים. מה זה בתלבש אסתר מלכות? עד היום היא הייתה, אמנם מלכה על פי התואר, אבל מי שמנהל את העניינים בארמון המלוכה, זה המן, זה חרבונה, זה כל מיני... היא לא נוכחת כמלכה. היא לא מיישמת את כישרונותיה כמלכה. היא בשוליים. היא עציץ יפה. זהו. קוראים לה, לא קוראים לה. זה הסיפור שלה. וכשהיא מחליטה להיות מלכה ולמלוך, זה נקרא ללבוש מלכות. היא לא מחכה שיקראו לה. היא באה למלך אחשוורוש, היא אומרת לו, אדוני, אברהם מלך והמן היום על המשתה אשר עשיתי לו. מה הפירוש? תבוא היום למשתה. מה זה היום? מזונתי מהיום להיום? מלך, אפשר להזמין אותו מהיום להיום? יש לו בטח תוכנית עבודה ארוכה. אולי מחר, אולי בשבוע הבא, אולי חודש מראש. מה זה תבוא למשתה? וכשהוא בא למשתה, מה היא אומרת לו? מה היא אומרת לו כשהוא בא למשתה? תבוא מחר. אז תבוא מחר, אז למה הזמנתי היום? למה אני צריך לבטל פגישות, לבטל דברים חשובים שאני כמלך עולמי צריך לנהל אותם? התשובה היא אחת. היא באה לומר לו, אדוני, אני פה המלכה. לבשתי בגדי המלוכה. מהיום, אני קובעת את סדר היום. אתה תבוא היום אליי, וגם מחר תבוא. ואיש שר ואויב המן הרע הזה. וכשהיא לובשת מלוכה, אז שורה עליה שם השם. לפני שהיא לובשת מלוכה, לא שורה עליה שם הוויה. שם הוויה שורה על אדם כשהוא לובש מלוכה. מה זה לובש מלוכה? מה, גם לפני כן היא שמרה מצוות, ואכלה זירעונים. אבל לפני כן היא שמרה מצוות, ואכלה זירעונים ביחס פרטי אליה. אני שומרת מצוות. אצלי הכל בסדר. אני מסודרת.
מה הפירוש של ראש מלוכה? אני יוצאת רק מהצרכים שלי הפרטיים, ואני עכשיו דואגת לכל העם, אולי לכל העולם, כי בשעה שההמן שולט, העיר שושן נבוכה. בשעה שמרדכי שולט, העיר שושן צלה ושמחה. כשהיטלר שלט, לא מתו רק 6 מיליון יהודים. מתו עוד 100 מיליון אנשים אחרים. הוא הפך את אירופה ואת רוסיה למרחץ דמים. את צפון אפריקה למרחץ... הוא שטף את העולם בדם. העיר שושן נבוכה. כל אמץ, כל העולם, במבוכה. כשמרדכי שולט, העיר שושן, זאת אומרת, כל העיר, צהלה ושמחה. כשהיא לובשת מלוכה, כשאסתר לובשת מלוכה, היא אומרת, אני אחראית לא רק על עצמי, על האוכל הכשר שלי. אני אחראית על הכל. ומאיפה היא לבשה המלוכה? זכרה שהיא למעשה צאצאית של שאול המלך. וכמו ששאול המלך היה מלך ומלך, גם אני יש לי את הגנים האלה, את היכולת למלוך. ובאמת כשהיא מולכת, היא מולכת. חכמנו אמרו על הפסוק, ותכתוב אסתר את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. שכשהיא באה לקבוע את פורים, היא אומרת לחכמים, טוב, תכתבו את הסיפור הזה חלק מהתנך. אמרו לה, רגע, מה זה? להוסיף לתנך עוד ספר? מניין? למה? יש לזה מקור? כתבו לי לדורות. אמרו להם, תחפשו, תמצאו. מצאו להם. מצאו להוסיף את הפסוק שעל פיו הצליחו להוסיף את זה בתנך. ואחר כך קבעו לי לדורות. תקבעו את החג הזה לדורות. זאת אומרת, התוקף היה כלפי פנים וכלפי חוץ. וכולם עושים את חג הפורים. לא אחד כן ואחד לא. זה מלכות. זאת מלכות. והמלכות הזאת היא מביאה את שם השם. למה באמת? למה באמת מלכות מביאה את שם השם? אז בנות, יש פה משהו מאוד עמוק. מאוד עמוק, מאוד חשוב. אנחנו מזכירים בתפילה את הקדוש ברוך הוא בשם הגדול, הגיבור והנורא. נכון? השם הזה, הגדול, הגיבור והנורא, הוא שם של הקדוש ברוך הוא, נכון? הוא גדול. כל היקום. הוא גיבור. החיים של הקדוש ברוך הוא מגיעים עד ה... תת חלקיקים של האטום, עד כל פרט במציאות, בצורה הכי מדויקת והכי מחושבת, הוא נורא. יש לנו גם אפשרות לראות אותו, לשים לב למציאות שלו, זה לא מנותק מאיתנו. זה נראה. הנורא זה גם נראה. כן? מה נורא המקום הזה? הר המוריה. אבל השמות האלה שלושתם, גדול, גיבור ונורא, הם גם שמות שבאים אלינו. זאת אומרת, שם השם הגדול מתגלה עלינו. ככה נאמר לאברהם, וישכה לגוי גדול. למה? וישכה לגוי גדול. למה אברהם הוא עם גדול? כי שם השם הגדול נגלה עליו. מכיוון שעם ישראל הוא עם גיבור, כי שם השם הגיבור נקרא עליו.
וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. זאת אומרת, יש אפשרות לשם השם להתגלת בתוכנו. יש 10 ספירות, נכון? לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד. חכמים אמרו, הגדולה זה אברהם, הגבורה זה יצחק. אבל כתוב לך השם הגדולה. לך השם הגדולה ומופיעה באברהם, ולך השם הגבורה מגיעה ומופיעה ביצחק, והתפארת מופיעה ביעקב, והנצח במשה, וההוד באהרון, גם באהרון, גם בנו. והמלכות שלך מתגלה בדוד, מתגלה באסתר. זה מלכות השם שמתגלה באסתר. זה גדולת השם שמתגלה באברהם. כי אם אנחנו נותנים מקום, אז שם השם שורה בתוכנו. איך נותנים מקום? אם את לובשת מלוכה, שורה אליך מלכות השם. אז זה שם י' כו' כ'. אם את לובשת גבורה, גבורת השם מתגלה בתוכך. פתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לכם פתח כפתחו של עולם. אנחנו פותחים את הפתח כפתחו של מחט, ולובשים את המלוכה, היא עושה מבחינתה אסתר את מה שהיא יודעת לעשות. היא לובשת מלוכה. ואז נפתח פתח כפתחו של עולם. מלכות השם נגלית עליה. אחשוורוש קורא ונופל. וגם היום זה כך. אנחנו צריכים ללבוש מלוכה. מה פירוש ללבוש מלוכה? להבין שיש שני מישורים. יש מישור אחד פרטי. אנחנו אוכלים כשר, כמו אסתר, אוכלים זירונים. ברמה הפרטית אנחנו בסדר. אבל כל מה שאתם עסוקות בו עכשיו, זה לבוא לומר, לא מספיק שאני דואגת לפרטי שלי. היום, אני אמורה לדאוג גם לכללי, לאווירה הכללית, והיום האווירה הכללית, בנות, היא שלדבר על משפחה נורמלית, זה נשמע הסתה. ולדבר על שמירת שבת, זה באופן הפרטי תשמור, אבל במרחב הציבורי זה יכול להיות חילוני. ומנסים להרער את הכל. ומי מנסה להרער? אחוזון קטנטן באוכלוסייה מרבה חוצפה. כמה זה הרפורמים בישראל, אתם יודעים? ניסה כעת קריב, רב הרפורמי, להתמודד מפלגת העבודה. הבית הטבעי שלו, מפלגת העבודה. כמה הוא קיבל שם הקולות? בעשירייה השלישית. זרקו אותו לקנטים. למה? כי אין בארץ רפורמים, יש היום בארץ 35 בתי כנסת רפורמים מתוך 12,000. הבנתם כמה זה אפסי? אבל בתקשורת הם 50%. בתקציבים הם גם כן מספר דומה. כי המרחב הציבורי הופקר על ידינו. לא לבשנו מלוכה. אכלנו זרעונים, לא לבשנו מלוכה. אנחנו צריכים להחליט לבש מלוכה, ואז שם השם נקרא עליך. זה רק החלטה. אנחנו לוקחים אחריות על המרחב הציבורי. זה החקיקה, שאנחנו לא נמצאים שם. היום רק גופי שמאל עוסקים בחקיקה. תוצאה בהתאם. גרוש גוש קטיף. כל מיני פסקי דין מוזרים, שאתה אומר, מי הוציא פסק דין כזה הזוי? מאיפה זה יצא? מישהו השקיע בזה, תוצאה יוצא. אם אנחנו עסוקים רק בעצמנו, ומפקירים את המרחב הציבורי, מישהו אחר תופס אותו. אבל אם אנחנו רק נחליט, כשאנחנו לוקחים את המרחב הציבורי, ומדברים בו, הכל יראה אחרת.
זהו בנות, את תמצית הדברים. אני שמח שזה יוצא בחודש אדר, כי זה החודש המסוגל לתכונה הזאת. לאכפתיות, לראש גדול. לא לראש קטן. למוחין דה גדות, לא למוחין דה קטנות. לעוצמה ולא לחולשה. כן, כדי ששם השם הגדול, הגיבור והנורא יקרא עלינו, אנחנו צריכים לפתוח את הפתח, ואז שם השם הגדול, הגיבור והנורא נגלה עלינו. נגלה עלינו ופועל. זה הדרך. זהו, אני כאן לקראת סיום. יש לכם שאלות? בבקשה. עד שתשאלו, אני אברך שהכל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אם אין, אז נגיע לברכות. זאת ברכה? כן. אז טוב, שבו ישר. מי שברך אמותינו הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את כולכם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרככם מאוד. שייתן לכם עוז וכוח וגבורה ובינת הלב. חן וחסד ורחמים. ייתן לכם חוכמה, בינה ודעת. שישפיע הקדוש ברוך הוא את כל המידות הטובות שלו עליכם. שתזכו להצליח בכל דרככם. שתזכו להקים בית נאמן בישראל. תזכו לעשות חיל. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. חזקו ואמצו.